שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים ללמוד לקראת בגרות 3 יחידות, שאלון 382 או 803. הגענו לשאלה 2, גיאומטריה אנליטית. בואו נתחיל. ABC הוא משולש ישר זווית. שימו לב, הזווית ABC שווה ל-90 מעלות, וזה מסומן לנו כאן בסרטוט. הצלע AC מקבילה לציר ה-X. בואו נסמן שטיפלנו בזה. AC, הצלע הזו, מקבילה לציר ה-X, זה אומר שהשיפוע שלה הוא 0, שיפוע של הישר. משוואת הצלע AB, Y שווה לחצי X מינוס 4. נדגיש גם זאת. המשפט הזה מתייחס ל-AB. אז AB זה Y שווה לחצי X מינוס 4. והישר AB חותך את ציר ה-X בנקודה B. ואת ציר ה-Y בנקודה D. אוקיי. א', מצא את שיעורי הנקודות B ו-D, מקווה שכולכם יודעים לפתור זאת, אנא נסו לפתור את הסעיף, ייצרו את הסרטון ותכף נשווה תשובות. הסעיף א', אם אני רוצה למצוא נקודת חיתוך B, אז אני יודע שחיתוך עם ציר X, ה-Y שווה ל-0. אז אני אכתוב לחיתוך עם ציר ה-X ציב את ה-Y של B שהוא 0. אז יהיה 0 שווה לחצי X מינוס 4. משוואה ליניארית רגילה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעביר את מינוס 4 לאגף שמאל, או שאת חצי x לאגף שמאל, ואז אנחנו נקבל ש4 שווה לחצי x. נחלק במקדם של x שהוא חצי, או נכפול ב2. בעצם זכרו שכשאנחנו מחלקים בשבר זה כאילו אנחנו כופלים והופכי, זה בעצם פעולות שמביאות אותנו לאותו מקום. אנחנו נקבל בעצם ש x שווה ל-8. זה בעצם ה-x של b. שאלה הייתה מה הנקודה, לא לשכוח, זה אומר ש-b זה 8.0. אוקיי, עכשיו בואו נמצא את נקודה d, אז נכתוב לחיתוך עם ציר ה-y. ציב את x של d שהוא 0. אז y שווה לחצי כפול 0 פחות 4, זה שווה למינוס 4, אז אני יודע שה-y של d זה בעצם מינוס 4, והנקודה d היא למעשה 0 פסיק מינוס 4. נדגיש את הפתרונות שלנו. ונכתוב גם כאן שהיה לנו 0 מינוס 4, וב-B זה 8.0. מאוד חשוב לשים לב שגם הפתרונות נראים הגיוניים בסך הכל. הלאה, הנקודה D היא אמצע הצלע AB. אוקיי, כאן יש לנו את A, כאן יש לנו את B, D בדיוק באמצע. ב', מצא את שיעורי הנקודה A. אז אם a זה x פסיק y, אני יכול להיעזר בנוסחת אמצע הקטע. אז אני אכתוב ב לפי נוסחת אמצע הקטע, אם a זה יהיה x פסיק y, אז מתקיים, מקווה שכולכם זוכרים, אנחנו לוקחים את ה-x של a ועוד ה-x של b, מחלקים אותו בשניים ומקבלים את ה-x של d. x של a אני אשאיר אותו ככה, ועוד ה-x של b שהוא 8,
אכתוב לכם את זה כאן, ה-x של a ועוד ה-x של b חלקי 2 שווה ל-x של d. וה-x של d הוא 0. איך פותרים זאת? כופלים במכנה ב-2, ומכאן אנחנו נקבל ש-x ועוד 8 שווה בעצם ל-0. זה אומר בעצם ש-x שווה למינוס 8. אוקיי? זה בעצם ה-x של a. באותו אופן אנחנו מוצאים את ה-y של a. אז ה-y של a ועוד ה-y של b, כשנחלק ב-2 נקבל את ה-y של d. אוקיי? אז ה-y של a סימנו ב-y, ה-y של b זה 0, y ועוד 0 חלקי 2, שווה ל-y של d שאמרנו שהוא מינוס 4. וכאן כשאנחנו נכפול ב-2, אנחנו מיד נקבל שבעצם y ועוד 0 זה y שווה למינוס 8. זה ה-y של d. y של a, סליחה. אוקיי? אז אנחנו יודעים שהנקודה a שלנו היא מינוס 8, פסיק מינוס 8. תרגיל לא נגמר, שימו לב, אני חתכתי אותו לשניים. ודאו שעד כאן הכל ברור, בואו נסתכל על הסרטוט, זה נראה די הגיוני שזה יהיה פה מינוס 8 מינוס 8, כאן יש לנו 8, 0 מינוס 8 זה מסתדר, 0 מינוס 4 ומינוס 8 גם מסתדר. אוקיי, קחו כמה שניות ודאו שבינתיים הכל בסדר. אוקיי, אז עברנו לדף חדש, הגענו לסעיף ג' וד', לא לשכוח שאת A מצאנו שהוא מינוס 8 פסיק מינוס 8, נסמן זאת ונמשיך לקרוא. ג', בנקודה D עובר ישר המקביל לצלע BC, הישר המקווקו בשרטוט. מצא את משוואת הישר. אוקיי, אז קודם כל אנחנו יודעים שהשיפוע של AB הוא חצי, אנחנו יודעים ש-BC מאונח ל-AB, אז השיפוע של BC הוא ההופכי נגדי של חצי. מקווה שכולכם זוכרים את זה, מכפלת השיפועים צריכה, זה צריך לצאת לנו מינוס 1, ואז אם BC מקביל ל-DF, אז גם השיפוע של DF הוא מינוס 2. מדברים על F בהמשך אם תשימו לב. אוקיי? אז בואו נכתוב זאת. ג', נכתוב השיפוע של AB הוא ה-M של AB ששווה לחצי, ולפי התנאי לניצבות מתקיים שהשיפוע של BC כפול השיפוע של AB צריך להיות שווה למינוס 1. כלומר, השיפוע של BC כפול חצי צריך לצאת לי מינוס 1. ואז אם אני מחלק בעצם בחצי או כופל ב-2, אז אני מקבל שהשיפוע של BC שווה למינוס 2. אוקיי? עכשיו אנחנו יודעים שלישרים מקבילים יש אותו שיפוע. טוב. לישרים מקבילים יש אותו השיפוע. ולכן השיפוע של הישר המבוקש הוא מינוס 2.
אוקיי? עכשיו, מה אנחנו יודעים? אנחנו צריכים נקודה ואנחנו צריכים שיפוע. יש לנו נקודה D, 0.4, ויש לנו את השיפוע, M שווה מינוס 2. במצב הזה שיש לנו את נקודת חיתוך עם ציר ה-Y, אני לא צריך לחפש יותר מדי את המשוואה, זה די ישיר, שמי Y שווה למינוס 2X, מינוס 4, וסיימנו. אז בואו נכתוב. משוואת הישר היא Y שווה למינוס 2X מינוס 4. אוקיי, ואני מזכיר לכם שאם היה לנו 0 פסיק מינוס 4, זה גורר לנו ששיעור ה-B הוא מינוס 4. B זה בעצם האיבר החופשי, זה שנמצא כאן. זה היה ג', הישר שאת משוואתו מצאת בסעיף ג', הישר המקווקו בשרטוט, חותך את הצלע AC בנקודה F. ד' 1, מצא את שיעורי הנקודה F. אז ד' 1, בואו נסתכל, קודם כל יש לנו כאן את F, אנחנו יודעים שהישר AC מקביל לציר ה-X, לכן הישר AC הוא מהצורה Y שווה מספר כלשהו. אני מזכיר לכם, ציר ה-X זה Y שווה 0, וכאן אנחנו יודעים ש-AC זה בעצם Y שווה לשיעור ה-Y של A, שהוא מינוס 8. אז קודם כל בואו נציין את זה. הישר AC מקביל לציר ה-X, ועובר דרך A, שזה מינוס 8 פסיק מינוס 8, ולכן משוואתו y שווה למינוס 8. ברגע שאני יודע שה-y של f חייב להיות גם כן מינוס 8, אז אני פשוט יכול להציב במשוואה שמצאנו הרגע. אז אני אכתוב הציב את ה-y של f שהוא חייב להיות מינוס 8, כי הוא מונח על הישר y שווה מינוס 8, במשוואת הישר שמצאתי בסעיף ג', ואקבל מינוס 8 שווה למינוס 2x מינוס 4, נעביר את מינוס 4 לאגף שמאל, ונקבל מינוס 8 ועוד מינוס 4, שזה בעצם מינוס 4, שווה למינוס 2x. לאחר מכן אנחנו נחלק במקדם של x שהוא מינוס 2, ונקבל ש-x שווה ל-2. אז זה ה-x של f, ואז אני כותב ש-f זה 2 פסיק מינוס 8. קחו כמה שניות ודו שבינתיים הכל ברור, אם למישהו יש שאלות הוא מוזמן כמובן להגיב. סעיף 2, חשב את שטח המשולש ADF. בואו נסמל לנו כאן את ADF. ADF זה המשולש הזה. אז מה שאני יודע, השטח שמשולש אני חשב על ידי חישוב הצלע AF, כפול הגובה שיורד ל-AF, אפשר להדגיש אותו גם, ואז מחלקים בשתיים. אז S משולש ADF שווה ל-AF כפול הגובה וחלקי שתיים. איך אני מחשב עכשיו כל דבר? רושם פה חישובי ביניים. AF זה יהיה ה-X של F פחות ה-X של A. תסתכלו בסרטוט. אם יצא לנו שה-F זה 2 פסיק מינוס 8, אז אני לוקח את ה-X הגדול פחות ה-X הקטן, כשזה מקביל לציר ה-X, ככה אנחנו עובדים. זה יהיה 2 פחות מינוס 8.
שימו לב, מ-8 ל-0 זה 8, ומ-0 ל-2 עוד 2, אז זה מסתדר לנו יפה. 2 פחות מינוס 8, זה נותן לי 10. לגבי הגובה, אם תסתכלו, הגובה הוא עכשיו מונח על ציר ה-Y. אז אני צריך לדעת מה המרחק מ-0 פסיק מינוס 4, לנקודה כאן שהיא 0 פסיק מינוס 8. אז אני לוקח את ה-Y של D פחות מינוס 8, ה-Y של AF. טוב זאת, y של d פחות ה-y של af, זה מינוס 4 פחות בסוגריים מינוס 8, וזה יוצא לי 4. אוקיי? אז יש לנו כאן את החישובי ביניים, וזה יוצא לי בעצם 10 כפול 4 חלקי 2. זה יוצא 20 יחידות שטח. זהו, קחו כמה שניות, ודאו שבאמת הכל ברור לכם לחלוטין. אם יש משהו לא ברור, אז אני אשמח שתכתבו לי, ואם הכל היה ברור לכם, אני גם אשמח לקבל תגובה, כתבו לי שהכל היה ברור, ואיך היה סרטון, קצב מהיר, איתי וכך הלאה. כרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו, לשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד, תודה ולהתראות בהמשך.